שבוע חם מהרגיל, קניון הרהיטים והחשמל, חלבי מותקל מברך את החוגגים את חג אלפיטר ופותח במבצע הנחות שעוד לא היה. מזגנים החל מ-1,290 שקל. סלון 3 פלוס 2 במחיר 1,900 שקל בלבד. פינת אוכל פלוס 6 כיסאות ב-2,990 שקל. מזנון, ויטרינה ושולחן ב-1,990 שקל בלבד. חדר ילדים מושלם ב-3,390 שקל. קניון הרהיטים חלבי מותקל, תמיד הראשון במבצעים החמים. קניון חלבי מותקל, מרכז מסחרי דלית אל כרמל, 04-8395-326. להזדרז, המלאי מוגבל. Too high.